כאן שחר ויאיר בסרטון הראשון בערוץ. מה קורה חברים יקרים? היום אנחנו במאץ' מאסטרס. ובכן זה משחק ישן אבל החלטנו לחזור. כן. אוקיי, בואו נתחיל. כפי שאתם רואים, אנחנו קרובים מאוד ל-20,000 גביעים. לי היה משתמש עם הרבה דברים, נמחק. ניסינו לשחרר, לא הלך, אז יש לי משתמש חדש. חבל מאוד. כן. טוב חברים, בואו נתחיל. אין לנו יותר מדי דמויות, כי לא אין פה. וזה בגלל שקרה כמה דברים, אני... עזבו. ניצח יותר מדי פעמים, במובן ההפוך. כן, יש לנו פה אקסטרה מוב. אבל... אוקיי, אנחנו מתחילים. אני שונא להתחיל אבל. כן, זה ממש מעצבן. אני אעשה ככה. אוקיי. כשאתה מגיע למטה אתה מקבל עוד אקסטרה מוב. יש לנו פה עוד אקסטרה מוב חברים. ואז נעשה ככה. מצוין. וככה. אוקיי. ומה אתם אומרים? בזבזנו את זה קצת מהר, אבל לא נורא. תראו איזה התקדמות. להפיל פה את התיבה. ומהלך אחרון יאיר. ככה. אוקיי. 55 נקודות על התואר הראשון. אמנם בזבזנו את שתי הפרקים. אבל זה נחמד ביותר. לא יודע אם התיבה מגיעה למטה אתה מקבל איזה 10. 5. לא 10. יש לנו פה אקסטרה כוכבים. טוב. בכבוד אפילו. ככה נעשה. אולי יצא פה לנו פה משהו. לא. אז מה נעשה? כוכבים נראה לי הגיוני. כן. שיהיה לנו לתואר הבא. גם קיבלנו 6. 68-6 חברים. אנחנו לא נעשה היום את כל הסרטון כי זה יהיה ארוך בחלק אחד, אז נעשה 2 חלקים. הנה הוא קיבל. כן, אבל... 5 סבבה. 5 כאלה. כן, אבל יש לו פה עוד אקסטרה מוב שהוא לא הפעיל. מצוין לנו ונשים גם. לא רגע. עכשיו לא, למה? כאילו זה לא עוזר. כן. גם אקסטרה מוב כאן. עוד אקסטרה מוב כאן. חברים, אנחנו בקצב טוב. אם אתם רוצים חלק 2 שנעשה פה, לנסות להגיע לקוף, זה פעם ראשונה שיהיה לג'ינדרים, הוא כבר היה לו. אוקיי. אנחנו גם תומכים בעמותה, תנו לזבובים למות. עמותה, לא תורנו. עמותה מאוד נגד זבובים, עוקצים אותנו, עושים לנו את החיים. אנא, תנו חתימה. לא ניתן. תעשה את זה לפצצה. חברים, רק אומר, אני שחקן יותר טוב מיאיר. יכול להיות. הוא תמיד שהוא עושה טורנירים הוא מבקש את עזרתי. בסדר, כי אני לא רוצה להפסיד. חבר'ה, נו, אבל אם אני לוקח אותך, אני יכול להאשים אותך. כולם פה מזדהים. תרשמו לנו אם אתם לוקחים חבר כדי להאשים אותו. הנה, כל התגובות כן. אין לנו תגובות. בסדר, יהיה. סומכים עליכם, חבר'ה? תנו לנו בלייק, תנקו בסאב. לא נראה לי שמישהו יראה את זה. לא נורא. העיקר שירשמו לערוץ. אם נשארתם עד לכאן, תרשמו אשטג צפייה. לא יודע למה, אתם לא חייבים באמת, אבל נשמח מאוד. אם יהיה לנו עוקבים, אז נקבל פרסים עם מאץ' מאסטרס. נכון. וזה מה שאנחנו רוצים. אז יאללה, להירשם. קדימה חברים יקרים. יופי, נגמר לו הזמן לגרואיסט הזה. עכשיו נעשה משהו פה של זה, לדעתי. לדעתך. ודעתך לא טובה. נכון. נחש למה? כי אני עושה פה אקסטרה מוב של כוכבים. בסדר. אתם ראיתם למה אני שחקן יותר טוב ממנו? לא, סתם היה לו מזל. כן, היה לי מזל חברים, בדוק. הנה יש פה אקסטרה מוב. לא, אין. נכון, ראיתם איך הוא נבהל? רק פה מצחיק. תראו איזה יופי. תואר אחרון חברים, מה אתם אומרים? האם נפסיד, האם ננצח, או שנשתבח? קרינג'. וואו, יכול לפוצץ. איזה מטומטם. הוא in the game הבא. Hey, I'm not in the game, I'm not out the game. You are in the game. לא, I'm out the game. You are in the game. קיצר, ניצחנו. עוד גרוע. עוד ניצחון קליל. אנחנו מנסים לדבר כי זה משעמם סרטון בלי שנדבר, אז אנחנו מסתרים קצת על החפירות שלנו. כן. אבל אל תדאגו, נשתדל גם לעשות דברים בסרטון כלשהו. אל תדאגו, ככל שנתקדם בערוץ שלנו,
יהיה לנו יותר זה. והנה חברים, רק דיברנו. הנה, בשבילכם, מה אתם רוצים שייצא? באמת, זה מה שאתם רוצים? טוב, תודה רבה. זהוס. חברים, אני רק אומר לכם, אני מאוד קרוב להשלים את זהוס. ככה. וואו, אבל אנחנו צריכים להספיק. חסר לנו דיימונד ואני יכול להשיג סופר ספיד. גלגל, מטורף. פה, כן, חסר כמה דברים. אם תוכלו לתרום לי, אני מאוד אשמח. השם שלו זה... אני אעשה לכם לינק בתיאור. כן, לינק בתיאור. אתם תקבלו לינק בתיאור. אתם רוצים שנעשה טורניר? יאללה, נעשה טורניר, למה לא? יאללה, רק כי אתם רוצים שתדעו. נעשה עם פוקסי? וואו. פוקסי שמוקסי בשבילם? לא. לא, נשמור את הפוקסי שמוקסי. כן, אנחנו רוצים לעשות לכם סרטונים מאוד יותר מטורפים ומגניבים. כן, חייבים לשמור. Let's do it. כמה... טוב, שמע, אסור לנו להפסיד. כן. טוב, כן חברים, יש לנו פה אקסטרה מוגלסת בהתחלה. כן. אנחנו סתם עושים לכיף, כנראה שלא נצליח עם בייביז. כן, אנחנו לא משחקים. היה משחק קודם שלא צילמנו לכם. שיחקנו ממש טרייארד. אבל מה קרה? ניצחנו. כן? חברים, ראיתם איזה מהלך מטורף? אוקיי, חברים, עקפנו אותו, אנחנו מקום ראשון בדיוק עכשיו. נעשה ככה. לא, נעקפנו, אבל עכשיו לא. הוא מהלך מטורף ואקסטרה מוב. עוד אקסטרה מוב. כן, יפה מאוד, תעשה זאת. יפה מאוד. עכשיו ברווז, זה יעשה לנו לפצצה. ושיפוט לנו גם את זה. לא, זה לא יגיע. זה לא יגיע, לא נורא. פעם הבאה, שנה הבאה. אוי, פאק. אוקיי, זה גם טוב. יש לנו עוד, נכון, שכחתי שאנחנו במוד כזה. חברים, אנחנו מובילים בינתיים באופן די מפתיע. אקסטרה מוב, חברים. יאיר הראה לי את הדרך לאקסטרה. נתן פה אקסטרה מטורף. אתה יכול. הופה, לך. יום הולדת, יאיר חגג אתמול. רגע. תקפו אותנו. זה הכי טוב שאני נוכל. אוקיי. יש לו עוד 2 תורות, טוב חברים, אני ראיתי גם מקום שני מביא לנו אחלה של פרסים. כן, מקום שני זה. ועוד עם ברווז. כן, שזה מצוין. אתם תסתכלו, יש כאן אנשים עם משהו לג'נדרי, זחל. והוא הקוף, אוי לא. איזה קוף? כרגע מקום אחרון. קוף, סחי. זה היה שם קוף. לא ראית. אוקיי חברים, יאיר קצת, יש לו קצת חם המוח. אני חם המוח בלי מוח. בדיוק. אקסטרה מוב. אהבתם את המוב שלנו, מה נעשה, יאיר? תרשמו לנו אם ראיתם אקסטרה מוב שלא עשינו. כן, כי אנחנו מאוד צריכים לדעת בשביל לצ'פח את יאיר. רגע, חכה. לא, אין לי שם אפשר מהלך 2000 IQ בשלבים. תעשה מהלך 2000 IQ בשלבים. זה גם תופס. תופס. לא אמרתי תופס, אמרתי תופס. 5 מהלכים, איפה אתה חי? למה יש לנו רק 2? טוב חברים, זה היה רק לכיף. רק אומר, אנחנו יותר טובים. כן, אל תדאגו. סרטון הבא נעשה עם פוקסי רוקסי. מבטיחים. או שלא. או שלא. טוב, כן חברים. אנחנו נצא. הפסמנו את המשחק הזה. אם היה מקום שלישי, פרסים, גם משהו אחר. כן, אם תסתכלו, אבל אין מקום שלישי, תרשמו למשחק שיתקנו את זה. אוקיי חבר'ה, יש לנו כאן, אנחנו משיגים קלף נדיר. את זה כבר נשיג סרטון הבא. סרטון הבא אנחנו נשיג בשבילכם. אנחנו נפתח את זה על תחילת הסרטון. אנחנו עכשיו נשחק ונחרוש. טוב חברים יקרים, זה היה הסרטון שלנו להיום. מקווים שנהנתם. יאללה ביי אחים.